בוקר טוב עולם. הבוקר הזה אני ככה צועדת לי בחוף הים, וכאילו מישהו מצייר את הנוף, ככה תוך כדי זה שאני צועדת על החול, אני פתאום קולטת שיש פה קשת מדהימה, צבעונית, שככה מתחילה מקו אופק אחד ומסתיימת בקו האופק השני, והצבעים שלה הם פשוט מטריפים, כאילו בלתי מסתיימים. היה שם את האדום והצהוב והירוק והכחול והוורוד אפילו, וכל מיני גוונים שמתחלפים בשילוב שבין הצבעים. והציור היה כל כך מדויק, כאילו בא מישהו עם איזושהי מחוגה וצייר את הקשת הזאת בצורה כל כך מושלמת ומדהימה. בתוך העומק של הים, פשוט המים, הקשת התחילה מקו האופק והסתיימה בתוך קו האופק. ועוד אני ככה מתבוננת על הדבר הזה ואומרת, וואלה, מי זה הצייר המושלם הזה שצייר בכזה דיוק עם כל כך הרבה גוונים של צבעים? ואז אני רואה סירת מפרש לבנה כאילו במרכז הקשת. פשוט לא להאמין, הדבר המושלם הזה. אני לא הולכת עם מצלמה ולא הולכת עם טלפון, כי פשוט אני בוחרת להיות ברגע של מחשבה, של מדיטציה. זאת השעה שאני מקדישה לעצמי, וברגע הזה אמרתי, איך אני לא יכולה להנציח את השנייה הזאת, כי אני חושבת ש1000 מילים לא יכולים לתאר את התמונה הכל כך מדויקת שהייתה שם. ועוד אני ככה מתפעלת מהמראה המופלא הזה, התחיל לרדת גשם, פשוט מטורף, והרטיב את כולי, והתחושה הייתה שיורד עליי מבול של אפשרויות, מבול של הזדמנויות, מבול של זכויות, הזכות להיות, הזכות לחוות. בוקר טוב עולם. אנשים שואלים אותי בהודעות הפרטיות אם אני מאוהבת. אז כן, אז תרשו לי להצהיר פה קבל עם ועדה. אני מאוהבת. אני מאוהבת ביכולת להצליח לראות את הקשת הזאת עם כל הצבעים שלה, ולהצליח לראות את זה. ביכולת לראות את הגלים הקסומים האלה שבתוך הים, ואפילו להצליח לשמוע אותם. אני מאוהבת באופן שבו הרגליים שלי, כפות הרגליים שלי דורכות על הצדפים ככל שאני יותר מתקדמת, והיכולת לחוש את המגע שלהם, את התחושה שלהם של החול והצדפים. אני מאוהבת בזכות הזאת של להיות, של פשוט להיות כאן. יש לי חברה שטוענת שמקטלגת אנשים לפי הביוקר, כאילו היא אומרת, זה הבן אדם שלה ביוקר, והכוונה שלה זה שהוא משכיל ומעניין ונראה טוב, ובקיצור שייך לליגה אחרת. אז אם אני אשתמש במושגים שלה, זה בפירוש הבוקר שלה ביוקר. בוקר טוב לכל הבקרים שלה ביוקר.